אוקיי, אז זה הרובוט שלנו, קוראים לו בעצם רובורנר, וככה הוא פועל. הרובוט בעצם מזהה אש בשטח פתוח. את האש הוא מזהה בעזרת 4 חיישנים, 2 מקדימה ו2 בצדדים. אוקיי, את האש הוא מכבה בעצם בעזרת מנוע ברשלס, חזק מאוד, ועכשיו תראו בעצם איך. טוב, ברגע שלוחצים על סיסטם און, הוא לא יעבוד, אנחנו צריכים לתת לו פקודה של סטארט. הנה תראו בו, לוחצים סטארט, הוא מראה שהוא קיבל. עכשיו צריך לחוץ, עכשיו בעצם. קווי תיאוריה. טוב, עכשיו בעצם נלחץ על סיסטם און. הוא יתחיל לחפש את האש שלנו. הוא מציג את הערכים של האינפרה האדום. עכשיו הוא כתב קנדל פאונד. הנה. וקנדל אוף. ככה בעצם נכבה הנר.